נווה רץ עם מה שקורה עכשיו. שר החוץ... מעולה הפתיחה. תודה. תודה לך דפלור. תגיד תודה שוב ברידה. שר החוץ של... אני אתחיל מההתחלה. כן. גלי צה"ל, השעה 2, שלום רב באולפן, נווה רץ עם מה שקורה עכשיו. מעולה. שר החוץ של האיחוד האירופי, ג'וזף בורל, טוען כי הקמת מדינה פלסטינית היא הדרך הטובה... שנייה, מההתחלה. שר החוץ של האיחוד האירופי, ג'וזף בורל, טוען כי הקמת מדינה פלסטינית היא הדרך הטובה ביותר להבטיח את ביטחונה של ישראל. בורל, שערך היום פגישת וידאו עם שרי חוץ של 27 מדינות האיחוד האירופי בעניין המערכה בעזה, הוסיף כי בתום המלחמה צריכה ישראל להעביר את השליטה בשטח הרצועה לרשות הפלסטינית. היה פה המון דברים מעולים, נווה. ממש. גם אהבתי את הנשימה שהצלחת לקחת שם בעניין המערכה בעזה. גם אהבתי את הפתיחה שהייתה מעולה. כמה דברים.